ויש סדרה של שאלות שנוגעות לרצון, אנחנו נכנסים עכשיו לסדרה בת שניים או שלושה מפגשים שעוסקת ברצון, ויש סדרת שאלות שקשורות ברצון, מאיפה הדומיננטיות שלו? למה הוא כל כך משמעותי הרצון? איך מעוררים רצון? איך אני מדליק את עצמי על דבר מסוים? יש איזו דעה רווחת שבעצם רצון זה שאני מקיים דברים שאני אומר לעצמי, מבטיח לעצמי, משכנע את עצמי. אבל אז, אם יש דברים שהבטחתי לעצמי, אמרתי לעצמי, שכנעתי את עצמי באמצעות השכל, זה לא רצון. זאת אומרת, אני מבין בראש שיש דבר מסוים שהוא טוב לי, נכון לי, חשוב לי, אבל לא בהכרח שאני רוצה אותו. אז איך אני מעורר את הרצון כלפי הדבר? מה קורה כשיש לי ריבוי של רצונות? והם לפעמים מתנגשים. אני רוצה את זה, ואני רוצה את זה. אני רוצה להיות בריא, אבל אני רוצה גם שוקולד וסעודות שחיתות. אני רוצה לאהוב, אבל אני רוצה גם להיות בחוץ. אני רוצה משהו מסוים, אבל אני רוצה, אני רוצה ללמוד, אבל אני רוצה גם לראות דברים בטלוויזיה, רוצה לעשות דברים אחרים. ובשביל זה צריך להבין מאיפה נובע הרצון, איך אני מעורר רצון אחד, מאיפה נובע בכלל הרצון, מה מניע אותו. אנחנו מבינים מה מניע את השכל, מה, מבין, מה מניע סקרנות, מה מניע דברים שונים. מה, מהו הטעם לרצון, ואם בכלל יש טעם כזה? נעקוב אחר סדרה של um, סוגי רצונות, מהו רצון אמיתי, מהו רצון כוזב, אה, מה זה רצון כללי, מה זה רצון פשוט, מה זה רצון שנוגע בעצמות, ננסה להבין את כל אלה בשיעור הזה, מה שנעשה בעיקר, ננסה לאפיין את הרצון. כי כמו שעושים בלימודי רפואה, ככל שאתה מבין משהו יותר לעומק, אתה מבין איך הוא בנוי, איך האיבר מתפקד, אתה יודע טוב יותר לטפל בו. אנחנו ננסה לאפיין את הרצון ולהגדיר אותו, לתת לו את עולם המושגים של תורת הנפש היהודית, ובאמצעות ההגדרה הזאת בעצם לדעת איך אני מעורר רצון, איך אני ממקד רצון, למה כל כך חשוב למקד רצון. אם אני מסתכל על סדר הלימוד שלנו עד כה, אז לכאורה לא היינו אמורים להיות עכשיו ברצון. כי עסקנו בעולם הרגשי בהרחבה, תמיד יש אין סוף רגשות, עוד ניגע, נחזור אליו אל קנאה, נחזור אל רגשות שונים, אבל, אבל ניסינו להבין מה זה רגשות ולגעת בעולם הרגשי ולגעת בסוגים שונים של רגשות, להבין איך הם פועלים ואיך אנחנו מתמודדים איתם ואיפה הרגשות עולים, למה הם עולים, מה זה רגש שיוצא מגדר מידה ומשתלט על ההוויה שלי. אז, אז השקענו לא מעט שיעורים בהבנת העולם הרגשי, השקענו גם לא מעט שיעורים בהבנת המחשבות, שאמרנו שהם לבוש לעולם הרגשי ולעולם השכלי. ואם היינו הולכים על פי הסדר, היינו אמורים עכשיו להיות דווקא בהבנה של או המעשים שלנו והדיבורים, שזה עולם רחב, משמעותי, להבין את עולם המעשה ועולם הדיבור, או... להבין, לעלות קצת למעלה ולהבין את השכל, שזה גם עבודה בזכות עצמה, איך מממשים את הפוטנציאל של האינטלקט, מה זה הפוטנציאל השכלי שלנו, איזה כוחות יש בשכל, איך הם פועלים, מה מערכת הקשרים ביניהם, נגיע לזה, אבל מאחר ואנחנו מתקרבים לראש השנה. אז אנחנו נעסוק באריכות, בהכנה לראש השנה, בפסיכולוגיה בפרשה. מי שלא יודע, אנחנו בימי ראשון, בשעה שמונה בדרך כלל, לפעמים יש שינויים, שבוע שעבר היה שינוי ועשינו את זה במוצ"ש. הכי טוב להתעדכן ברשימות תפוצה או באתר התבוננות ולשלוח להירשם לרשימות, אבל מדי פעם אנחנו, בימי ראשון אנחנו עוסקים בפסיכולוגיה בפרשה, שזה נוגע בפרשה עצמה, ושם אנחנו מבינים את הדופק היהודי. השיעור האחרון עסק בנפש שמחה, איך מעוררים נפש שמחה. והדבר הכי משמעותי בראש השנה הוא מה? זו הקדמה קצת להכנה לראש השנה, אבל זה כל כך חשוב, גם בלימודי בונות, מה הדבר הכי משמעותי בראש השנה? הרצון. הרצון של מי? הבורא כאילו אומר, רגע, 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 אתם יודעים מה? <laughs> נמאס לי. די, <laughs> מצית, ידי נחמדים. כל החבר'ה פה נחמדים, ממש, זה הכל בסדר גמור, אבל ניסיתי עם המשחק הזה, עולם, אנשים, שוכני בתי חומר, מלחמות, רבים, אהבות, יצרים, אוקיי, די, גמרנו, מספיק, אוקיי. אז הוא כאילו אומר לעצמו, אני עושה את זה כמובן, הוא כאילו אומר לעצמו, על פי ספרות החסידות והקבלה, הוא אומר לעצמו, אוקיי, מספיק, אני לא בטוח שאני רוצה יותר. לא בטוח שאני רוצה יותר. יכול להיות שמיצינו את העסק הזה. ואז כל העבודה שלנו בראש השנה היא בעצם מה? לעורר בו את הרצון. לכן מערכת היחסים בינינו לבין המבורא מומשלת ליחסים בין בני זוג. זאת אומרת, כל חודש שאולול אני אומר, תראה כמה אני יפה, וכמה אני משתדל, וגם אם פישלתי ונפלתי והתמודדתי, אני רוצה, אני רוצה, ואני רוצה להיות יותר בסדר. וכאילו בראש השנה אני מנסה לעורר אותו לרצות מחדש. כמו בבני זוג, שהיא אומרת, די, מספיק, מיציתי. והתפקיד שלך זה לנסות להשיג הזדמנות חדשה, ולא לפשל הפעם. לנסות לקבל הזדמנות נוספת כדי שהיחסים יעלו קצת ויקרמו עור וגידים ויעלו <laughs> על, על מסלול יותר טוב. זו העבודה בעצם של ראש השנה, ועושים אותה בכל הדרכים, הקוגנטיביות והפחות, והשופר וה והתפילות וכולי וכולי, בעיקר על ידי השופר. אבל נקודת הרצון היא נקודה שהיא בריח תיכון כמעט בכל כוחות הנפש, היא משפיעה על כל כוחות הנפש. ו ומה שאני רוצה לעשות בלימוד הזה, בשיעור הזה, זה להבין לעומק את הרצון, להבין איך הוא פועל, מה מאפיין אותו, אמ, למה הוא כל כך משמעותי, ואיך אני משתמש בו כדי להדק את כוחות הנפש האחרים. דווקא רציתי להתחיל במכתב שאני לא זוכר אם למדנו איתו פעם, אבל אני כל כך אוהב אותו, יש לא מעט מכתבים של הרבי שעוסקים ברצון, לך יש מכתבים של כל גדולי ישראל. ודווקא למישהי ש... זה לא שהיא לא עושה עם עצמה משהו, אלא שהיא לא מקבלת את עצמה ולא טוב לה עם עצמה. והוא כותב לה, מאשר אני שקיבלתי את המכתב שלך, ואני מבין... יהי רצון שתבשר uh, טוב בנוגע לעצמה ובנוגע להתמודדויות שלה. הוא אומר לה, ויוכלל בזה, בשינוי הרצון שלך, גם שינוי בראיית העולם. מקורות עולים אחר כך לאתר התבוננות, גם השיעור עצמו, והם זמינים של השיעור הזה, פסיכולוגיה פרשה פתוח, לימודי התבוננות זמינים למנויים, יש את כל הפרטים באתר, באתר התבוננות. הוא אומר לה, אי רצון שיוכלל גם שינוי בראיית העולם, באופן שבו את רואה את הדברים, על ידי זה שתהפכי מאספקלריה נוגה לאספקלריה מהירה. מה זה אספקלריה? אספקלריה זה מראה. זאת אומרת, אתה הרבה פעמים רואים עליך איפה אתה מונח. וכשמישהו אספקלריה מהירה, זאת אומרת שהוא בפנימיות שלו, הוא כאילו מהיר. הוא מוציא החוצה דברים חיוביים, הוא משפיע חיוביות על הסביבה. וכשמישהו יש לו אספקלריה נוגע, הוא כאילו... כל, כל מה שנתקל בו, מה הוא מקבל חזרה? מה המראה שאתה רואה? מ -מ -מ -מ, לא הולך לי ולא טוב לי ואני לא מרוצה מעצמי. אז הוא לא מאחל לה רק שתתגבר על הבלבלות שלה וההתמודדויות שלה ועל הקשיים שלה. לא זה בלבד מה שהוא מאחל לה. הוא מאחל לה שהיא בעצם תהפוך לאספקלריה מהירה, שהיא בעצמה תאיר, תהיה מראה, שמי ש... איזה כיף זה אנשים שאתה מגיע, מתבונן בהם, אומר להם שלום, והם מעירים לך איזה משהו. הם מעירים לך מה? משהו חיובי, משהו טוב, משהו נכון. ואז הוא, הוא משכנע אותו, הוא אומר לה, רואים אפילו בהתבוננות קלה, שבמידה הכי חשובה, מה שעובר עליך, מבחינה פנימית, יותר תלוי בך מאשר בעולם החיצוני. וזה יסוד. שלשנו אותו קצת בכמה שיעורים קודמים, אנחנו כבר בשיעור ה-21 שלנו, במפגש ה-21. זה אומר שמה שקשור בעולם החיצוני, לא הוא המשפיע הבלעדי על הנפש שלך. זאת אומרת, אתה בעל הבית על הנפש שלך. ויש כמה וכמה דוגמאות, ואני לא רוצה להרחיב בזה, של אנשים שדווקא המציאות שלהם הייתה כל כך קשה, המציאות החיצונית, ולמרות המציאות החיצונית הקשה, למרות ההתמודדויות, הם הצליחו לייצר תנועה נפשית שמחה. רגועה. אתם יודעים מה, רואים את זה אפילו על, על מצב כלכלי של אנשים. פעם אתם רואים שלמרות שהמצב הכלכלי לא היה יותר טוב מהיום, היו פחות חרדות שנכנסו בתוך הבית. והיום כאילו כל איזה משהו קטן יוצר חרדה ואיזה איזה לחץ בתוך הבית, והוא אומר, המצב הנפשי תלוי בבחירה שלך. ומזה המסקנה אשר המוח... שליט על הלב, שאתה יכול לבחור לאן לקחת את הרגשות שלך. זה היסוד של כל לימודי התבוננות, של כל העבודה הפנימית, שאתה יכול לשלוט בעולם הרגשי שלך. לשלוט זה לא אומר להיות קר, מנוכר, לא מתרגש, הפוך, אדם שמתרגש. עד כאן זה דברים ש, שנגענו בהם באופן כזה או אחר. הוא, אומר לה, הוא ממשיך ואומר לה, והרי כל המקרים, כל מה שאתה חווה בחיים, כל ההתמודדויות, כל הרעשים, כל העדר תוכנית העבודה שלא עשית לעצמך, כל, ה, כל הקשיים, כל המריבות עם הקבלן ועם השכנה ועם החמות, כל מה שאתה עובר, הרי יהיה ניסיונות. מה זה ניסיונות? בשביל מה מנסים אותך? כדי לראות אם אתה באמת יכול להתגבר, לנצח. לגלות עולם רגשי נכון, לגלות תודעה, תפיסה שכלית נכונה, לצאת מהמרכז, לראות את החיים אחרת. אז כל החיים תופסים איזה טעם אחר. תופסים טעם בכלל. יש להם משמעות. זאת המלחמות זה לא איזה מישהו מתעלל בי ואני מתעלל בעצמי, אלא יש להם משמעות והם, והם לטובתי, ואז הוא, אומר, הוא ממשיך ואומר, ואם אין העניין נעשה. נעשה. אם, לא, אם זה לא קורה, אתה לא מנצח, אתה אספקלריה לא מהירה, ואתה נשאר מאפן, ואתה מתעקש להפסיד מפעם לפעם, ואם כל זה לא נעשה, קרוב לו לוודאי שהסיבה היא לא היעדר יכולת. אמרנו את זה כמה פעמים, וכ... וצריך לחזור. אין מישהו שלא יכול, בניגוד לרפואת הגוף, שבה אתה יכול, פספסת קצת, למרות ש, שגם ברפואת הגוף אפשר לשפר מצב כמעט בכל הסיטואציות, אבל ברפואת הנפש, אם אתה לא זז מהמקום שלך ואתה מתחפר בתוך עצמך עם המחשבות שלך, עם המקום שלך, עם ההתמודדויות שלך, קרוב לוודאי שזה לא היעדר יכולת. או לא שאתה לא מסוגל... או אין לך יכולות קוגנטיביות, ודיברנו דווקא בתרגול בין שמונה לתשע, שדווקא אנשים בעלי יכולת שכלית יותר גדולה, זאת אומרת, יותר אינטליגנטים סובלים יותר. ולמה אנשים יותר אינטליגנטים סובלים יותר? מסיבה אחת, יש להם יותר ישות. הם באמת יודעים, מכירים, מבינים את הסיטואציה, והיא לא פועלת איך שהם רוצים, אז זה מחרפן אותם הרבה פעמים. זאת אומרת, הוא רואה את הדברים, הוא רואה, וזה יותר קשה לו עם זה. אבל דווקא כשאני, אפילו, אפילו אדם שמביאים בני אדם, מטפלים, כשהוא, כשהוא רואה מישהו, הוא יודע בדיוק מה הבעיה שלו, מה הוא ישנה, ואז הוא ייקח את עצמו למקום אחר, זה יכול לגרום לו ליותר תסכול מאשר אדם שלומד לאט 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 ואז בסוף מבין. ולמה יותר תסכול? כי, כי הוא הבין את זה, והדברים לא קורים כמו שהוא רצה. אז אם הדבר לא נעשה, אם אתה לא מצליח בעצם לייצר שינוי, ואדם יכול להבין היטב את הדברים, אבל הם לא מייצרו, הוא, הוא לא זז. הוא מבין, כמה שלא תסביר לו הוא מבין, אבל הוא לא זז. אז הסיבה היא לא היעדר יכולת, לא קוגניטיבית, ולא רגשית, ולא במבנה האופי שלך, ואל תחזיר אותי לאימא שלך, ולזה שהיית ילד קטן, ולכל מקומות האלה. גם מה שעברת בתור ילד קטן, זאת אומרת, אתה לא יכול פתאום להוציא לא את ההשגחה מגיל שלוש. גם מה שעברת בתור ילד קטן, נועד עבור הניצחונות שלך ברגע הזה. זאת אומרת, זה שעברת חוויות טראומטיות, אימא כזאתי, אבא כזה, אימא אגוצנטרית נרקסיסטית, אבא שעסוק ב... לא יודע מה. כל מה שעברת נועד עבור מה? עבור הרגע, הניצחונות של הרגע הזה שתתגבר. לא יכול להפקיע לי את זה עכשיו מתוך המשוואה. ואם כל זה לא קורה, קרוב לוודאי לומר שהסיבה היא לא היעדר יכולת. אלא מה? אלא היעדר רצון. זאת אומרת שאתה לא רוצה מספיק. אתה לא רוצה מספיק ואתה לא רוצה מספיק לייצר אה, שינוי אמיתי, ושינוי אמיתי יכול להיות כל מצב, אפילו מצב זוגי, דיברנו על זה, אני חושב, נותן את הדוגמה הזאת כמה פעמים. הרבה פעמים הבעיה של בני זוג זה לא רק באי-התאמה ומריבות, בסוף זה מסתכם לאיזו תנועה בנפש של כל אחד, שהם לא רוצים לעשות את השינוי. אתה לא רוצה עד הסוף. למה אתה לא רוצה עד הסוף? כי יש איזה משהו אחר שמושך אותך, מציק לך, איזו הבטחה, יש איזה רצון אחר שאתה רוצה. ואז אתה מוכר לעצמך מלא סיפורים, ומלא, ומלא רציונליזציה של דברים, ומה לא אתה מוכר... אבל אתה לא רוצה באמת. מה זה אותו רצון שהוא כל כך חשוב? אני מזכיר למי שמשתתף, ששאלות אנחנו עושים בסוף, אני אקדיש זמן לשאלות, ואנחנו... תחשבו על השאלות. אפשר לראות אותם בצ'אט ואני חוזר אליהם בסוף. <אח> מה זה אותו רצון? <אח> איך אפשר לאפיין את הרצון? <אז>, אז אנחנו עובדים כמו רופאים ומנסים להבין את הרצון. כרגיל, המקום, כשאנחנו רוצים להשיג הבנה רחבה, מעמיקה, באיברים של הנפש, לאן אנחנו הולכים, אתם כבר מכירים, לרבי הרש"ב, שם הכתיבה שלו מאוד רחבה, בייחוד, אני הכי אוהב ללכת ל... סדרת המאמרים שנקראת המשך תערב, סדרת המאמרים, דיברנו עליה כמה פעמים, שהוא אמר מ-1912 עד 1917, כמדומני, חוזרים לסדרה הזאת, ובסדרה הזאת יש הרחבות גדולות מאוד של דברים שנאמרו קודם לכן, לפעמים רק בציון, לפעמים באיזכור וכולי, ואני חושב שזה המקור הטוב ביותר בכלל, זאת אומרת, להבין את תורת הנפש, לא ב... אז מה הוא אומר לנו על הרצון? בואו נבין דבר-דבר, אני תכף אעלה כמה מקורות ונראה אותם ביחד. חשוב לי אה, המילים המדויקות שלו. כי, כי כשאתה מבין את המילים המדויקות, אתה מבין בדיוק מה רוצים ממך, ויותר מזה, איך אתה יכול לייצר שינוי, ממש כמו ברפואת הגוף. אם אתה לא מקשיב בדופק אמיתי ל, ל, למבנה האיברים, אז אתה בקלות יכול לטעות. חשוב להבין היטב מה הוא רוצה מאיתנו. מה זה הרצון הזה שבו הכל תלוי והעיקר הוא הרצון, ו ו ולמה תחילת שינוי רגשי, שכלי, זוגי, הורי, משפחתי, תעסוקתי, פריצת גבולות, תלוי ברצון. טוב, אז הוא אומר לנו ככה. אתם, אתם זוכרים מילה כללית איזה, איך הנפש בנויה, אמרנו. אמרנו שיש אור, עצמות של הנפש, שמאירה בתוך הגוף. ואז ההערה של הנפש בתוך הגוף היא מה שנקראת נפש בעצם, נכון? ואמרנו שההערה הזאת היא, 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 כדי שתהיה סדורה, יש לה שני היבטים. יש הערה שהיא לא ממוקדת, ויש הערה שהיא ממוקדת. מה זאת אומרת ממוקדת? היא מתאימה לאיברים. מה זאת אומרת היא מתאימה לאיברים? אני עושה את זה בקצרה, אדם אומר בזה באריכות, מקורות, אבל רק כדי לתפוס את הנקודה. מה זאת אומרת מתאימה לאיברים? אמרנו שיש כמו שבלונה, כמו צלם. מה זה שבלונה? כמו שאתה יוצא בטון. בואו נתעסק בטון, אתה יוצר איזה שבלונה מסוימת, אתה יוצר איזה, איזה מסגרת מעץ, אתה יוצג את הבטון, ואז לתוך המסגרת מעץ הזה, מה, מה שיצקת, זה מה שנוצר, הבטון מתייבש. זה מה שנראה. אותו דבר, הערה של אור הנפש, מהירה דרך אותה שבלונה, אותה שבלונה היא מה שנקרא נפש בעצם, וההערה הזאת, היא נפגשת עם אברי הגוף, ועם הקיום שלי, היא מחיה אותי בעצם. זאת אומרת, הנפש לא נמצאת, הנפש זה שם כולל לדרגות שונות של הארה. היא לא נמצאת כולה בתוך הגוף, היא מאירה בדרגות שונות, על פי אותה שבלונה שאנחנו מדברים, על פי אותה מסגרת. אוקיי, אבל איך אני מכוון, כאילו, עכשיו אתם מכירים את זה, אני אהיה ציורי קצת, אתם מכירים את זה כשאתה בונה בית וכשאתה יוצא כזה משהו עם בטון, אז יש לך את ה... את ה... את ה, כזה צינור הזה שיורה את הבטון. אז מישהו צריך לכוון אותו לאנשהו. איפה אתה יורה אותו? איך אתה יורה אותו? לאן אתה יורה אותו? זאת אומרת, צריך להתאים את ההערה של הנפש, נכון? לתוך השבלון, ש ש שהאור הזה באמת יגיע אליך כמו שצריך. מה, מה הוא עושה את ההערה? זה מה שנקרא הרצון. הרצון הוא לא כוח בנפש, כמו שכל, כמו רגשות. הוא לא מקום, הוא לא מחשבות, הוא לא דיבורים, הוא לא מעשים. אצלי, הכל יש בעיה עם הכול שלי? אני מקווה שלא. יש בעיה? Okay, אוקיי, אני חושב שזה בסדר. בסדר הכל? אוקיי, okay, בסדר, זה לא אצלי. Um, אני יותר קרוב למיקרופון. Ha, ha, הרצון הוא זה שלוקח לנו בעצם את הצינור, ומה עושה עם הצינור הזה? מה עושה עם הצינור הזה? מעביר אותו לכיוון מסוים. כך הוא אומר, הרצון הוא כוח עצמי, הוא לא כוח פרטי בנפש. זאת אומרת, הוא לא שכל והוא לא רגשות. שמטה את הנפש לכל אשר ירצה בו. אני עכשיו מטה את הנפש לכאן, לכאן. זאת אומרת, אני לוקח את הארת הנפש ומוטה אותה לכל כיוון. בין אם שיהיה דבר השכלה או שיהיה עניין של מידות. אני עכשיו בוחר מה לעורר. זאת אומרת, אם אמרנו שהרגשות הם מה, הרגשות הם המנוע של הנפש. מה זאת אומרת המנוע? מקום שליבי חפץ, שם רגליים מוליכות אותי. זאת אומרת, אני אוהב, אני מתקרב, אני לא אוהב, אני מתרחק, שונא, כועס, מתרחק, מתקרב. זה התפקיד של הרגשות. התפקיד של הרצון הוא לכוון את המנוע. המנוע, אתה לא יכול להתניע אותו ושייסע סתם ככה. הוא כמו, כמו הנהג וההגה שמכוון את המנוע, לאן ילך המנוע? לאיזה כיוון? מה הוא עושה? הרצון, בעצם מה הוא עושה? הוא מכוון את האיברים. ואז מה הוא עושה עם, עם, עם כיוון האיברים? אמרנו את זה פעם בנקודה אחת, מה שהרצון עושה על ידי שהוא מכוון, הוא יוצר שייכות וקשר ביני, בין הנפש, לבין האובייקט. הוא בעצם מקשר אותי לדבר עצמו. אתם זוכרים שהתחלנו על ראש השנה, ואמרנו שהדבר הכי חשוב בראש השנה, היום שבו נברא העולם על פי ה... היום שבו נברא האדם על פי האמונה היהודית. זה היום שבו הקדוש ברוך הוא בעצם מוריד קפסולה של אה, אור, שיש בה את כל מה שעתיד לקרות במהלך השנה, כל השפע הגשמי והרוחני, ואז הוא בעצם מחליט בראש השנה על, אוקיי, אני רוצה שנה נוספת. אוקיי. אז אותו דבר, מה הרצון עושה? או בואו נגיד, בלי רצון, אין לו כאילו שייכות לעולם. אין לו, אין לו, העולם כאילו מתנהל בפני עצמו, יש לו איזה מונח קבלי, נעסק בזה בפסיכולוגיה בפרשה, דורמיתא. העולם כאילו נמצא במצב של שינה, כאילו אין קשר בינו לבין הבורא. ברגע שאני רוצה משהו, נוצר קשר ושייכות ביני לבין הדבר. ברגע שאני לא, אם מישהו יכול לתת קישור, אז אני לא יכול לעשות את זה באמצע השיעור. ברגע שיש, ברגע שיש אה, קשר, שיש לי רצון במשהו, יש לי קשר אליו. אין לי רצון, אין לי קשר אליו. זה הנקודת מפתח. כשאני רוצה עכשיו, מעלה לי, הרי על מה המפרסמים נלחמים? לעורר בך את הרצון. מה זאת אומרת? אתה עכשיו יושב בבית, מה לי עכשיו לקולה? מה לי ולאיזה עניין? לא קשור אליי בכלל, אין, אין, אין לי שייכות. מה עושה, הפר, מה עושה הפרסומת? על מה היא נאבקת? כדי לעורר בכל מיני דרכים, כשאנחנו נראה מהם מה הדרכים הטובות ביותר, כדי לעורר בנו את הרצון, שלא אחרים יעוררו בנו את הרצון, לעורר בי את הרצון. ואז אני אומר לאשתי, יאללה, בואי, עושים את זה עכשיו, חייבים. חופשה בסיני, חופשה באלעד. כאילו, מנסים להוריד בך את הרצון, כי בלי רצון אין קשר ושייכות. הרצון הוא פתאום, הרי אם הוא התמרור, אם הוא הנהג, אם הוא מכוון את המנוע, הופ, וואו, את זה עכשיו אני רוצה. הוא מייצר קשר ביני לבין הדבר.